תארו לכם רגע את האייפון 20 לא כטלפון, אלא כיצירת מופת שצוירה על ידי בינה מלאכותית. AI חוזה מכשיר בעיצוב זכוכית מלאה, כמעט ללא שוליים, ואולי אפילו דגם ער, דקיק להפליא, בעובי של כמה מילימטרים בלבד. היופי הזה מתאפשר בזכות AI שמשולבת עמוק, לא רק בתוכנה, אלא גם בחומרה. אפל אינטליג'נס, מערכת ה-AI של אפל, תרוץ בעיקר על המכשיר עצמו, כדי לשמור על הפרטיות שלכם, והיא תהפוך את האייפון שלכם למאוד אישי. סירי תשתדרג משמעותית, תהפוך לחכמה יותר, תבין הקשר ותבצע משימות מורכבות. המצלמה תשתמש ב-AI לצילומים מדהימים בכל תנאי תאורה, ואפליקציות הבריאות ייתנו לכם המלצות מותאמות אישית. אפילו תוכלו ליצור קול אישי משלכם. כל זה יתאפשר בזכות רכיבי חומרה מתקדמים כמו זיכרון HBM, שיאפשרו ל-AI הכי עוצמתי לפעול ממש בכף ידכם. האייפון 20 יהיה חכם, אישי ופרטי יותר מכל מכשיר שהכרתם.